אדם. ניגש אליי אתמול בחור. בחור ישיבה, מתוק, חמוד, צדיק. אמר לי, הרב, תשמע, אני לומד בישיבה לא כל כך טובה. לא כל כך טוב לי שם, אני רוצה להתעלות, אני רוצה להתקדם. לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. כאילו, אין לי ישיבה, לא זכיתי עדיין, בעזרת השם אני אזכה, אבל לא זכיתי. אז הוא אמר לי, תשמע, יש איזו ישיבה מאוד טובה. עכשיו הוא, לא שאני חלילה לזלזל, הוא בחור תימני שחום. אני עוד מעט תבינו למה אני אומר את זה. ואז הוא אומר לי, אני הייתי מאוד רוצה ללמוד בישיבה פלונית אלמונית, יותר לכיוון הבעיר שם. ואמרתי לו, אז מה הבעיה? אמר לי, לא יקבלו אותי. אמרתי לו, למה לא יקבלו אותך? הוא אומר, קודם כל, הצבע, ואחרי זה צריך פרוטקציה, ואחרי זה גם אמצע השנה. אז הבנתי שבעצם הוא רוצה שאני אחזק אותו. אני לא יודע בדיוק מה הוא רצה ממני, אבל זה מה שעשיתי. אז פתחתי לו את פרשת השבוע, ואני רוצה לפתוח לפניכם היום את פרשת השבוע. פרשת השבוע, יש בו פסוק עוצמתי במיוחד. אותי הוא מאוד מרגש. אני רוצה לחלוק אותו איתכם יחד. אולי שמעתם את זה באחד מהשיעורים שלי, אבל אני חושב שיש בו עוצמה אדירה. היום שמעתי גם מאמר בזוהר, מדהים ביופיו, ואני אשמח מאוד לחלוק את זה איתכם. אני מקווה מאוד שיחד נוכל להתחזק באמת בנקודה היפה הזאת. פתחתי לו את פרשת השבוע ואמרתי לו, תשמע, בוא נראה מה כתוב פרשת השבוע על ישיבה של לא מעדות המזרח, ובאמצע שנה, וצריך הרבה פרוטקציות, בוא נראה אם יש לך סיכוי להתקבל או אין לך סיכוי להתקבל. שרה אמנו עליה השלום, האימא של האומה המדהימה והיפה הזאת והמקסימה שלנו, הייתה אילונית. כך אומרת הגמרא, אילונית זו האישה שאין לה רחם. היא נולדה, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותה, היא הייתה יפהפייה, מדהימה ביופייה, כך אומרת התורה. היא האישה כמעט היחידה, אני חושב, בתורה שכתוב עליה יפה, יפה תואר, יפה מאוד, אולי רחל גם. הגמרא אומרת שכל העולם בפני שרה כקוף בפני אדם. אם אישה הייתה הולכת ליד שרה או מישהו הולך ליד שרה, היה נראה כמו קוף הולך ליד בן אדם. מרוב היופי האדיר שהיה לשרה. אבל היא הייתה אילונית, לא היה לה רחם. באים שלושת המלאכים, אברהם אבינו, זה מוסר השכל, כן, עוזב את הקדוש ברוך הוא, מדבר עם הקדוש ברוך הוא ויראה עליו השם, מדבר איתו ומבטיח לו, אומר לו, ריבונו של עולם, יש פה שלושה ערבים, אני חייב לקבל אותם, הכנסת אורחים. רץ לו שלושה ערבים, מתברר שהם מלאכים, אומרים לו, כעת חיה, כעת חיה, הכוונה היא לשנה הבאה, כעת הזאת, עשו לו סרט, סרטו את הקיר, אמרו לו, פה, יגיע לקיר, יגיע לפה, כשהשמש בשנה הבאה תגיע לקו הזה, יש לך בן זכר. ותצחק שרה בקרבה לאמור. צחקה. האומנם ילד? אומרת הגמרא, הסתכלה גם זקנה, מכילה מכבודה, כן? הייתה זקנה, מה לעשות? גם בתשעים, וגם היא מכירה את עצמה שהיא אילונית, אין לה רחם. זה לא שאלה איזה בעיה רפואית, אתה יודע, אולי תלך לרופא, תעשה טיפולי פוריות, IVF, משהו. אין רחם, אין רחם. והקדוש ברוך הוא מיד נגלה לאברהם. מיד צחקה, קופץ על אברהם, בואי, למה היא צחקה? למה היא תפסתי אותך? למה צחק? ותצחק שרה בקרבה למור, האומנם הילד ואדוני זקן, דרך אגב, היא הפילה את זה על אברהם, כן? יש פה מוסר הזקן, לא אמרה אני זקן, אמרה ואדוני זקן. אבל הקדוש ברוך הוא משום שלום בית, משום שלום בית, הוא לא בא לאברהם, אמר לו, למה היא צחקה שאתה זקן? הוא שינה, מכאן לומדים שמותר לשנות מפני השלום, כך אומרת הגמרא. בית הלל לבית שמאי אמרו לו, הנה, הקדוש ברוך הוא שינה. איך אומר לך מישהו? אני אומר את כל האמת בפרצוף. אסור להגיד כל האמת ברזוב. אם אשתך קמה בבוקר והיא לא נראית מי יודע מה. היא נראית, השתבח שמו. והיא שואלת לך, איך אני נראית? אומרת הגמרא, תגיד לה, את יפה יפייה, מי אמו צרה אמנו עליה השלום, לא הייתה יפה... שיפר, אני מדבר ברצינות. כך אומרת הגמרא. אותו דבר על הבעל, איך אני אהיה מידת הכעס? איך אני נהיה מידת הכעס? והוא עצבני, יש פתיל קצר ויש כאלה אין להם פתיל בכלל. הוא מיד, הוא רק שומע, הוא מתעצבן. אל תגידי לו, אני משוגע וזה. אתה לא, אתה נורא, אתה בדרך, לאט לאט, עוד ארוך. זה בסדר, זה כל אחד והבעיה שלו, אבל לאט לאט. ככה אנחנו רואים מהתורה, זה דרך אגב, כן? התורה מלמדת אותך שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו ואומר לו, למה זה צחקה שרה למור, האומנם מלט ואנוכי זקנתי? כאילו, היא צחקה שהיא זקנה. היא לא חשבה, היא אמרה, אדוני זקן. לא, הקדוש ברוך הוא שינה, מלמד
שהקדוש ברוך הוא שינה מפני השלום. היפלא מהשם דבר? שואל אותו הקדוש ברוך הוא, היפלא מהשם דבר? ובא לי לצעוק את זה בכל הכוח וכל היום, היפלא מהשם דבר? תגיד לי, מתוק שלי, בחור ישיבה מתוק, אמרתי לו, לך לישיבה. לך לישיבה. דפוק לראש הישיבה בדלת. תגיד לו, שלום, אדוני ראש הישיבה. אני רוצה להתקבל אליך לישיבה. וראש הישיבה גם יקבל אותך לישיבה. אבל בתנאי. שמפה עד לירושלים, זו ישיבה בירושלים, אתה צועק כל הדרך היפלא מהשם דבר. כל הדרך אתה צורח בכל ניחר. היפלא מהשם דבר. יש משהו שבורא עולם לא יכול לתת לך להשיג בעולם הזה, יהודי מתוק? ברגע שתכניס את זה לתאים שלך האחוריים, לתת מודע, לא רק מודע, שאתה תנשום ותחיה את המשפט הזה, היפלא מהשם דבר, אתה תוכל להשיג כל דבר בעולם, ואני אתן לכם היום זוהר הקדוש ששמעתי, זה דבר מדהים, שנים, אבל הזוהר הקדוש ככה נתן לי את הפינה הזו שנסגר לי בפנים. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, ברא את העולם באותיות י' וה' וו' וה'. כך אומר הזוהר הקדוש. כל העולם כולו כביה צור עולמים. בשמו של הקדוש ברוך הוא בורא עולם ברא את העולם. כתוב במדרש ילקוט שמעוני, שהתורה הקדושה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אם התורה הייתה מסודרת לפי סדר אמיתי ונכון, היית קורא בתורה ומחיי מתים. ככה כתוב בילקוט שמעוני. כל התורה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, כולה צירופים של שמותיו הקדושים והנוראים של בורא עולם, שבשמות האלו הוא ברא את העולם. רק הקדוש ברוך הוא לא סידר את התורה לפי הסדר, לפי שמותיו הקדושים, שבשמות האלה יש כוח להחיות מתים, כדי שלא נוכל להחיות מתים, כי אז לא יהיה סדר בעולם. אבל כל התורה כולה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. יוד והי ווו והי, יוד קי ווו קי, כן? אומר הזוהר הקדוש, בשם הזה בורא עולם ברא את כל העולם כולו. ומי שבוטח בשמו יתברך, כי ברתך בך בתחו אבותינו, בתחו ותפלטמו, כמו ששאל ריש לקיש את רבי יוחנן, רבי יוחנן חי 400 שנה. דרך אגב, רבי יוחנן היה יפה מאוד, יפה תואר. רק הגמרא אומרת, למה הגמרא לא אומרת שהוא היה בין היפים ביותר בעולם? כי לא היה לו זקן. עזרת פנים זקן, כך אומרת הגמרא. גבר צריך להיות עם זקן. לא חשוב, אדם הראשון נולד עם זקן או בלי זקן, הוא נולד כבן 20, היה לו זקן. רבי יוחנן היה חי 400 שנה, ו-400 שנה עברו עליו הרבה דברים. שאל אותו ריש לקיש את רבי יוחנן, תגיד לי רבי יוחנן, איך עברו עליך כל 400 שנה, איך שרדת את 400 שנה? אמר לו, לא מש הפסוק הזה מפי. הפסוק הזה לא מש מפיו של רבי יוחנן 400 שנה, ובזה הוא שרד את העולם. אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו אלוהי יעקב סלע. אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. הפסוק הזה שאנחנו אומרים אותו בתפילה, אומרים אותו בהרבה מקומות, אבל אנחנו בכלל לא שמים לב בעצם מה אנחנו אומרים. השם צבאות עמנו, יוד קי וו קי, אומר הזוהר הקדוש, אני אתן לכם דוגמה, איך שהזוהר הקדוש, אני אתן את זה דוגמה מהמציאות. נניח בן אדם שיש לו איזושהי בעיה משפטית, אז יש לו אפשרות ראשונה לגשת לעורך דין. העורך דין אבל הוא מוגבל, כי יש מעליו את השופט, ויש גם את שר המשפטים, ומעליו למעלה יש עוד ראש הממשלה. למי הכי כדאי לגשת כדי לקבל עזרה? לראש הממשלה, כן? למשל, אדם נמצא במעצר. יכול ללכת לשוטר, יכול ללכת לפקד המחוז, הוא יכול ללכת לפקד המשטרה, הוא יכול ללכת לשר המשטרה, או לראש הממשלה. ככל שהדרגה עולה יותר, העזרה והכוח עולה יותר. אומר הזוהר הקדוש, כל העולם כולו זה שלשלת, שורה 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 של השתלשלויות עד שנברא העולם ומנהיג את העולם בספירות וכו', אבל י' ק' ו' ק' זה למעלה מכולם. למעלה מכולם, זה הכוח שברא את העולם. ואם יש לאדם בעיה והוא בוטח ב-י' ו-א' ו-ו' ו-א', מי שבוטח ב-י' ו-א' ו-ו' ו-א', הוא בעצם פונה לכוח הגדול ביותר, כך כותב הזוהר הקדוש, הוא פונה לכוח הגדול ביותר עלי אדמות, ואין ספק שהוא יקבל את מה שהוא ירצה. אין ספק בעולם שהוא יקבל את מה שהוא ירצה. הערב,
בכוונתי לדבר איתכם על נקודה מאוד פשוטה. על ביטחון עצמי, מה שאנחנו קוראים ברחוב ביטחון עצמי, והיכולת שלנו להשיג דברים בחיים שלנו. איך אנחנו יכולים להשיג דברים? דרך בורא עולם. דרך בורא עולם בכבודו ובעצמו, ופעם אחת ולתמיד משהו שאצלי בוער מאוד בפנים, אני לא יודע אם זה בעיה אצלי, בתת מודע שלי, בצורה שגדלתי, ולכן אני בוער לצעוק את זה, או שזה באמת משהו שאני מרגיש אצל כולם. רוב האנשים מאמינים, וזו הסיבה לחוסר ביטחון עצמי. אני אגיד ביטחון עצמי, אבל ביטחון עצמי זה שקר. אני לא יכול לבטוח בעצמי. אתה לא יכול לבטוח בעצמך. כי האדם הוא מוגבל. אדם סך הכל בשר ודם. אתה יכול לדבר עם מישהו, לנסות לקנות בית, לנסות לקבל משכנתה ולא תקבל. כי הפה שלך בגד בך באותו רגע, או הפה שלך לא הצליח לשכנע. אתה יכול לבטוח בכסף שלך, והכסף שלך יכול להיעלם חלילה. אתה יכול לבטוח בגוף שלך, מחר אני אבוא לעזור לך להרים את הדברים, ומחר חס ושלום הוא לא יוכל לקום. ביטחון עצמי זו מילה שקרית, אבל אני משתמש בה בהגדרה של ביטחון בהשם יתברך, שהכוונה היא אני יכול להצליח בהכל, הכל, בכל, מכל, עוד מעט אני אנסה לפרט, בכל, מכל, מכל, גם מה שהחלומות שלכם לא הצליחו להשיג, אתם יכולים להשיג, לא בכוח עצמי, בכוח הבורא שלי, המשלח שלי, בכוח י' כ' ו' כ', שאני בעצם בוטח בשמו הגדול והנורא. בדרך כלל, הבחור שניגש אליי, שהתחלתי את הסיפור איתו, הוא פחד ללכת לרב, לדבר איתו שהוא רוצה להיכנס לישיבה, הוא אפילו לא האמין, הוא בא להתייעץ איתי, בסופו של דבר הבנתי שהוא בא להתייעץ איתי בעצם אולי ללכת לישיבה אחרת, ואמרתי לו, אל תלך לישיבה אחרת, תלך לישיבה הכי טובה בשבילך שאתה חושב, ותבטח בקדוש ברוך הוא ותצליח, הוא יקבל אותך. הוא יקבל אותך רק אם תשנן בדרך את מה שאמרתי לכם בהתחלה. היפלא מהשם דבר. אם המשפט הזה לא מספיק מחזק אתכם, אין כוח בעולם. כל הכוחות, אין מעצור להשם מלהושיע בן ברב בן בן מעט. אחים יקרים, כשאדם עכשיו עומד לפניך בחוסר ביטחון עצמי כביכול. בחורה רוצה להתחתן, אני אתן כמה דוגמאות קטנות כדי שאני אנסה להסביר למה כוונתי. הגברת עומדת לפניך, יכול להיות גברת, למשל, שמעתי בחורה שהתקשרה אליי ואמרה לי שיש לה בעיה קשה של נשירה. בחורה צעירה. יש לה בעיה קשה של נשירה, והיא מסכנה, בוכה ודמעתה על יחייה. מי התחתן איתי? זאת אומרת, היא לא מאמינה שמישהו יתחתן איתה במצב as is, כמו שהיא עכשיו. הרבה בחורות, יש להם חוסר ביטחון עצמי ניגשות לשידוך. הן לא מרגישות שירצו אותם, שבעצם הן לא מרגישות טוב עם עצמם, וזו טעות יסודית. אדם שלא מרגיש, אדם שמסתכל במראה ולא שמח במה שיש לו, זה אדם שלא מכיר את בוראו. האף שלך, העיניים שלך, הפרצוף שלך, הצבע שלך, הגובה שלך, זה הצבע הכי יפה בעולם, בשבילך. זה מה שבוראי ברא אותי, זה מה שהשם עשה אותי, זה הכי יפה בשבילי. החוכמה שלי הכי טובה בשבילי. אתה תהיה יותר חכם ממני, זה בסדר. אשריך וטוב לך, זה לא טוב לי. אדם צריך לדעת להיות שמח במה שיש לו, שמח בעצמו. אדם עכשיו, הגברת הזאת היא מסכנה, דמעתה הלחייה וקשה לה, איך היא תתחתן ומה היא תתחתן? ואני רוצה לצעוק לה בטלפון, גברת היפלא מהשם דבר. איך יכול להיות שאת שוכחת את מלך מלכי המלכים, בורא עולם, משתבח שמו לעד, שהוא כל יכול? אתה יכול לעמוד בשידוך, הגברת הזאת היא כדוגמה אני נותן, כן? היא יכולה לעמוד בשידוך מול בחור. הבחור מסתכל עליה ויש לה בעיה בשיער. והוא יראה את השיער היפה ביותר עלי אדמות מול האישה הזו, כי בורא עולם עכשיו הכניס לו בראש שהיא האישה היפה ביותר עלי אדמות. אם אתה הולך עכשיו לשידוך ואתה מרגיש חסר ביטחון, זה כי לא לקחת את דיוט ואי ובא ואי איתך יד ביד ואמרת בורא עולם, אני הולך, אני מצליח, אני מעז לומר את המשפט הזה, אני הולך ואני מצליח ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך כי אני הולך, ותזכרו את מאמר הזוהר הקדוש, אני הולך עם יוד כבב כי, אני כלום. אני הולך עם יוד כבב כי, ואני אצליח. את הולכת עכשיו לשידוך שלך? את תצליחי, אם הוא יהיה טוב בשבילך או לא טוב בשבילך, זה עניין אחר. אבל את תצליחי להשיג את המטרה שלך.
למה תצליחי להשיג את המטרה שלך? לא בגלל יופי, לא בגלל סגנון דיבור, לא בגלל הרזומה, לא בגלל מה שיש לך בעבר שלך. בגלל שבורא עולם איתך. ואין מעצור לקדוש ברוך הוא מלהושיע בן ברב בן במת. בחור עכשיו, השם לא חנן אותו בחוכמה. לומד בישיבה, והוא רואה את כולם מבינים את השיעור בפעם הראשונה. והוא לא מצליח להבין היהודי המתוק הזה. לאט לאט הביטחון שלו יורד. הוא מגיע לעוד שיעור, וגם את השיעור הזה הוא לא הבין. הוא מגיע לעוד שיעור, ועוד פעם הוא לא מבין. לאט לאט הביטחון העצמי שלו יורד, והוא אומר, מה יצא ממני? אולי אני יצא, יעזוב את הישיבה וכו'. הביטחון העצמי שלו ירד, זה בגלל שהוא לא מבין. ככה אני חושב, יכול להיות שיש כאלה שהסבירו את זה אחרת, אני תולה את זה. בחוסר הבנה של היהודי המתוק הזה, ששרה עמנו בגיל 90 ילדה ילד את יצחק הקדוש, כי בורא עולם משדד מערכות הטבע, הקדוש ברוך הוא בעל הבית מוחלט על הטבע. וברצותו של השם יתברך, הוא ישנה לו את המולקולות במוח, והוא יהפך להיות הרב עובדיה של הדור הבא, בשנייה אחת רבותיי היקרים, ומי שלא מאמין למה שאני אומר עכשיו, הוא לא נחשב כיהודי מאמין. אם אתה יהודי יקר, כל אחד, שיפר כולל אותך, יהודה כולל אותך, אתה קם בבוקר מחר, אתה גאון כמו הרב עובדיה, אתה לא יודע תורה כמו הרב עובדיה, כי זה אתה צריך ללמוד. אבל אתה גאון כמו הרב עובדיה, אם אתה לא מאמין, שכאלה אומרים, הרב, דבר על מישהו אחר, כי אצלי בתאים זה לא יעזוז. אצלי יש נתק בין מוח ימין למוח שמאל, לא זזים, אין חשמל, לא רץ חשמל. לא חשוב על מישהו שהוא בא, נפל מסולם, הוא בא עם אשתו לרופא, אמר לרופא, תשמעי, אם היה פה מוח, היה זעזוע מוח. אבל למזלנו אין מוח. הוא אומר לך, לא, בן אדם כזה שאומר לך, אני אבוד, זה הוא לא מאמין, מאמין, דיברנו על זה, סומך על מה שהקדוש ברוך הוא אמר, שהקדוש ברוך הוא כל יכול. אם אתה לא מאמין יהודי יקר, אני עוד מעט אפתח את זה למקומות אחרים, שאני רואה בן אדם חסר ביטחון. אתם יודעים למה בן אדם מפחד לעשות צעד? למה אדם מפחד לעשות צעד? תעשה צעד. צא, תעשה. כל אחד ואחד. זה יכול להיות אדם שרוצה ללמוד. אדם רוצה להתקבל למקום עבודה, הוא מתבייש לשלוח אפילו קורות חיים. אדם רוצה להיות אברך בכולל. אדם לא מאמין שהוא יגיע ליום שתהיה לו פרנסה ברווח בחיים שלו. הוא לא מאמין. לא נראה לי, תשמע, אני לא יוצלח. לפעמים אני רואה אנשים, היה לי בחור כזה, היה אצלי, זה היה לי מוסר השכל גדול. היה לי בחור שהיה בא אצלי לשיעורים באופן קבוע יום יום. בחור צדיק, אבל באמת, באמת, בלשון המעטה, לא חכם. לא חכם. מאוד תמים, מאוד תמים, אבל לא חכם. ניסיתי לסדר לו שידוך. השם שמיים, באמת, אמרתי בושות, לא בושות, שלא תצחק עליי אחרי זה הבחורה, מה הצעתי לה? כי הוא באמת לא כל כך, פחדתי, הוא לא יודע לנהל שיחה, היה אני ברמה של זה. ואז אחד אחרי השני, הרב, זה לא שייך. כן, היא נעלבה ממני, איך סידרת לי כזה דבר? ואני מברך אותו, השם מזכה אותך בזיווג הגון במהרה, ובליבי אני אומר, השתבח שמו לעד, זה מעל הטבע, שרה עמנו, היפלה מהשם דבר. אני עובד על עצמי בשכנועים, ואתה יודע, בשכל אני אומר, השתבח שמו, איזה בחורה נורמלית. עכשיו, הוא לא רוצה בחורה, הוא רוצה בחורה הזה, בוא נגיד, לקשה להתאים ברמה. ואני מתפלל עליו ועובד על האמונה שלי. מתפלל עליו ועובד על האמונה, ריבונו של עולם, ברחמך המרובים, סידרת לזה, סידרת לזה, צדר גם לזה. באמת מתפלל עליו, אבל קשה לי להכיל בשכל שלי. אני אספר לכם את זה, לא בגלל לספר לכם את החטאים שלי, את החוסר אמונה שלי, שתדעו שזה מהלך טבעי וגם לכם יהיה את זה. כי השכל מיד נכנס לפעולה, השכל אומר, צרה, השכל שלה נכנס לפעולה והתחילה לצחוק. זה היה צחוק מהיר. כי יש כאלה ששואלים, איך שרה צחקה? איך שרה צחקה? מה, היא פחות חסה שלא פחות מאיתנו? כאילו אם בורא עולם היה מתגלה לבן אדם נורמלי, אומר, שמע, מילה שלו זה מילה, אבל צרה שחקה זה יצא לה באינסטינקט. כי השכל שלה כבר השלים עם העובדה, אני בת 90, לא יצא ממני, לא יכול להיות ילדים. כשהיא שמעה, כעת חייב לשרה בן, צחקה באופן טבעי. המוח שלנו מיד מתנגד להיפלה מהשם דבר. יום אחד הוא בא אליי ואומר לי, הרב, נגיע לי מזל טוב, סגרתי וורט. סגרתי וורט, ואני התפללתי רק יש שתי רגליים, שתי ידיים, אתה יודע שהכל תקין, כי אמרתי, השתבח שמו, בחורה רצינית, טובה, עובדת, ממש, בחורה, אתה לא מבין. עכשיו, הוא מספר בדיחה, אתה אומר, יואו, זה פדיחות. והיא צוחקת, נקרא, אתה, היא צוחקת, צוחקת, מבסוט. אני אומר, טוב, עברנו בשלום, אולי היה משהו מצחיק, לא שמתי לב.
הוא מספר לעוד בריחה, היא נקראת מצחוק. היא נקראת מצחוק, ואתה אומר, השתבח שמו לעד, נגריה, היה פותח עם הבדיחות האלה. והוא מבסוט על החיים. עכשיו הוא צוחק מהבדיחות שלו, והיא צוחקת מזה שהוא צוחק. כמו כפפה ליד, השתבח שמו לעד. אמרתי, בורא עולם, כפרה עליך, מחילה, סליחה וכפרה, שלא האמנתי בך שאתה כל יכול. יש עוד הרבה אנשים באים אליי. לברך בן אדם צריך הרבה אמונה. לברך בפה זה לא חוכמה. יש בן אדם עובד בסופר מסדר. עכשיו, הוא בא לשאול אותי שאלה, הוא מלווה אותי תמיד הביתה. הוא מתחיל את השאלה פה, המילה השנייה בערך ליד הבית, והמילה השלישית זה רבע שעה אני מחכה לו למטה. הוא מדבר לאט, ואני אומר, דבר מותק, דבר, דבר, דבר. אני איתך, אל תפחד, דבר. רגע, הרב, אל תלחיץ אותי, רגע, לאט, לאט, לאט. עכשיו, הוא, שיהיה בריא, הוא עובד מסדר בסופר. מסדר בסופר. אז הוא בא מספר לי, הרב, פיתרו אותי מהעבודה. אז אני אומר לו, יהיה רצון, בוא עולם ייתן לך, תעבוד עבודה אחרת. הוא אומר לי, מחרת הוא בא אליו, אומר לי, הרב, מצאתי עבודה בסופר אחר. ואז עוד שבוע, הוא אומר, עוד פעם פיתרו אותי מהעבודה. אמרתי, אני אעבוד על האמונה, יהיה רצון מפניך, ריבון השלום, שתיתן לו להיות עשיר גדול, שהוא יקנה סופר, ויהיו לו עבדו, כל שפיתרו אותו, יעבדו אצלו בסופר. ואז אני אומר, בוא נה, איזה ברכה זה היה, נראה לי, יצאתי מהאטמוספירה, מה קרה פה? הבן אדם, לא, קשה לו להסתדר בלסדר דברים במדף, זה יהיה מיליונר? זה יהיה מיליונר? התשובה היא, באבו אבו יהיה מיליונר. מיליונר, גם מיליונר ישתבח שמו לעד, הבן אדם ילך ברחוב, והדולרים יעלומים יפלו לו על הראש, בורא עולם כל יכול, יהודי יקר. הרבה פעמים בן אדם אומר, מה יצא ממני, תדע לך מתוק שלי, שאתה עכשיו כופר בהנהגת הבורא, יתברך ביוד קי וו קי, במשפט הפשוט שבורא כל העולמים הוא כל יכול. היפלא מהשם דבר להגשים לך את החלומות שלך, המעצור הגדול בעולם שעוצר את הקדוש ברוך הוא מלהשפיע עליך זה אתה. כי אתה לא מאמין בעצמך שאתה יכול להצליח, כי אתה לא מבין שההצלחה היא בכלל לא שלך, היא הצלחה של יוד כבב כשאיתך. אם בורא עולם איתך, אישה יקרה, השמיים הם הגבול, את מאמינה שתצליחי לגדל את כל בנייך תלמידי חכמים? ואפילו אם את עצבנית, ואפילו אם קשה לך, ואת לא, יש לך אפשרת קשב וריכוז, זה לא משנה. בן אדם בא אליי, אומר לי, הרב, דברך אותו שיצא אברך. אמרתי לו, שיצא גדול הדור. הוא אומר לו, עם אבא כמוני אין סיכוי. הוא עכשיו עצר את הברכה. אני לא יודע מה הילד שלו מיישם, מסכן שיצא לו אבא כזה, אבל למה, למה, למה? אתם מבינים, אחים יקרים, אנחנו עוצרים. אני אתן כמה דוגמאות לביטחון עצמי. אותו בחור שלא מצליח ללמוד. קחו את כל האברכים הממוצעים פה. אתה מאמין שאתה הקדוש ברוך הוא יכול לפתוח המעיינות החוכמה? יש תשובה ביבי, אומר, יש שם 700 פוסקים. 700, אם אני זוכר את המספר טוב. חלק ד' של דוד שמש. הרב עליו השלום הביא שם 700 ספרים בתשובה אחת. רק לפתוח 700 ספרים, בלי לקרוא, אתה מתעייף. 700 ספרים. והרבה פעמים אני אומר 700 ספרים, 7 ספרים קשה לי לפתוח כשאני כותב משהו, 7 ספרים קשה לי, לרדת, לפתוח, לרדת, לחזור, להוריד, וזה להתבלבל, לזכור את כולם, לחבר בין כולם, לעשות הקשרים בין כולם. מה, בורא עולם אותך לא יכול לעשות נשמה שלי גאון? הוא לא יכול לתת לך הצלחה וברכה בלימוד? אנחנו רבותיי היקרים חסרי ביטחון עצמי, בגלל שאנחנו לא נותנים אמון במי שאמר והיה העולם שאתה יכול להצליח. יהודי יקר, שאתה חושב עכשיו בעסקים, אתה פותח חנות, הזוהר הקדוש מבטיח לך, דוד המלך מבטיח לך, בורא עולם בכבודו בצמיח, מבטיח לך. אם אתה תיקח את הקדוש ברוך הוא איתך, אומר הבעל שם טוב הקדוש, סליחה, הארי הקדוש אומר. הארי הקדוש לפני הבעל שם טוב. אומר ככה, אם יש דבר בעיר, חס ושלום, לא על אף אחד מעם ישראל, דבר. דבר זה מחלה שהיא עוברת אפצ'י אחד, חס ושלום, מחסלת, זה היה רוצח מספר אחד. מיליונים מתו מדבר. אומר הרי הקדוש, בן אדם עכשיו נמצא באמצע העיר, והוא בוטח ביוד קי וו קי, מול העיניים שלו בורא עולם, לא אמונה. לא אמונה. ביטחון. אמונה זה אני יודע שיש בורא לעולם. ביטחון, אני בוטח בו שהוא יעזור לי. למה הוא יעזור לי? כי אני בן שלו, ואני בחסדך בטחתי. מי שיש לו אמונה, לא בטוח שיש לו ביטחון. אמונה, אני יודע שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. מי שיש לו ביטחון, בוודאי שיש לו אמונה. כך אומר הרמב"ן. בספר האמונה הוא ביטחון. ביטחון בהשם זה לא אמונה. ביטחון בהשם, אני בטוח מצליח. כי אני בוטח בשמו של השם יתברך. אני בוטח ביוד כבב כי אני מצליח.
כי אני הולך עם הקדוש ברוך הוא. חשבון פשוט. אין אצלי בראש לא, חוסר הצלחה, אין כזה דבר. היצרה יקפוץ. אומר הארי הקדוש, אני חוזר לארי. אומר הארי הקדוש, אדם שנמצא באמצע העיר בשל דבר, וחס ושלום נגזר דינו מהשמיים, חס ושלום ללכת. אומר הארי הקדוש, אם הוא בוטח בשמו של השם יתברך, בוטח ביוד קי וו קי, בורא כל העולמות ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך, אדוני צבאות עמנו, אשרי אדם בוטח בך. אשרי אדם בוטח בך באמצע הזה, ונגזר דינו בשמיים, לא יפגע בו ולא יעונה לו שום רע בעולם. כי הקדוש ברוך הוא עוטף אותו עכשיו ברחמים. ועל זה אמר דוד המלך, ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך, תהיה לי ישועה. הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. הבוטח בהשם, מלאכי חסד סובבים אותו, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, הקדוש ברוך הוא המוליך שלך. ועל זה דוד המלך אמר בתהילים. אני מבקש לכם, תשימו לב עכשיו למה שאני אומר לכם. הבן איש חי עליו השלום, רבי יוסף חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר בספרו בבן איש חי שיש סגולה לפרנסה. לומר במהלך הסעודה, מזמור לדוד, אדוני רועי לא אחסר, בנודה שירביצני, על מי מנוחות ינעלה לי, נפשי שובב ונחני ומאג בצדק למען שמו. אומר בן איש חי עליו השלום, מי שיאמר את זה, זו סגולה גדולה לפרנסה. ואני שואל אתכם, אחים יקרים, כמה אנשים קוראים מזמור לדוד וקשה להם בפרנסה? הסיבה היא פשוטה מאוד. מה כתוב במזמור לדוד? מה כתוב שם? מזמור לדוד, השם רועי, לא אחסר. בינות דשא ירביצני, בינות דשא ירביצני, אני לא שיכונים בבני ברק. בנאות דשא ירביצני, מתשעות, על מי מנוחות ינהלני, נפשי ישובב, יעשה לי מוולת, יעשה לי אום קלטום עכשיו שמחה, יעשה לי בלב שמח, יעשה לי אושר בחיים. ומה מסיים דוד המלך? גם כי אלך בגץ על מוות, לא יירא רע. אתה לא מתרגשים? כי אתה עמדי. השם רואי, מה זה השם רואי? אם השם רואה, זה, להבדיל, זה כבשה. יש לה רואה שהולך עם החליל והיא הולכת אחריו. אומר לך דוד המלך, אם הרואה שלך זה י' ו-א' ו-ו' ו-א', אם קודש בריך הוא הולך לך מול העיניים, ואתה הולך אחרי הקדוש ברוך הוא ואומר, אני הולך אחריו, אני לא יודע ללכת בדרך, אני לא יודע. אני לא יודע להביא כסף הביתה, אחים יקרים, מי שיבטח בקדוש ברוך הוא. זה הבטחה של כל התנאים, כל האמוראים, הזוהר הקדוש מעריך בזה המון. רבי שמעון בר יוחאי עומד פה לפניך, עזבו את יגאל כהן, רבי שמעון בר יוחאי, אני סך הכל כלי להעביר לכם את דבריהם הקדושים והמדהימים של רבותינו, הקדושים והתיאורים, דוד המלך, יעקב אבינו. מי שבוטח בקדוש ברוך הוא שיביא לו פרנסתו עד אליו, או שהשם הוא הרועה שלו. יוד קי וו קי מול העיניים שלו, שיביתי השם לנגדי תמיד, בורא עולם יביא לי פרנסה. לא יחסר לך כל החיים. כלום לא יחסר לכם כל החיים, ולא משנה מה אתם עושים. גם אם אתה מסדר, חס ושלום, זה לא להפחית מערככם, חלילה. אם אתה מסדר דברים בסופר, גם אם אתה עובד בתור גנן, זה לא משנה. גם אם אתה אברך, אני מתחנן לאברכים שלנו בכולל, רבותיי היקרים, שלא תחשבו שהעשירות היא מהמלאכה, ולא העניות היא מהמלאכה. העשירות היא גזירת השם יתברך, אבל אם אתה בוטח ביוד כיוו, כשהפרנסה תנחת אצלך בבית, היא תזרום לך דרך צ'קים שיגיעו לך בדואר, העברות לחשבון שלך, אנשים יבואו לך בדלת, ידביקו לך מעטפות, ואני אומר לכם, הייתי עובד על את התקופה שהייתי עובד על היוד כיוו, כי אני בוטח בה השם יתברך, מעטפות ידביקו לי בדלת, אשתי לא נמצאת פה, אבל אתם יכולים לשאול אותה. הייתי פותח את הדלת, מדביקו לי מעטפות בדלת, $1,000, $1,500, אנשים היו באים אליי, אומרים לי, את כך כסף. בורא עולם, ראיתי אותו בחוש, שאתה בוטח בשמו של הבורא יתברך, השמיים הם הגבול, אין מעצור לכל אחד ואחד מכם, להשיג את מאוויי לבכם, ולא יהיה לכם פחד בחיים שלכם. כך אומר רבנו יונה, מי שהקדוש ברוך הוא הרואה שלו, וזה מה שאומר דוד המלך, היה גבר, לא בגלל שהשרירים שלו, לא בגלל שהוא היה חזק וגיבור,
כשידע שבורא עולם הוא המנהיג שלו, בגץ על מוות, אחים יקרים, בגץ על מוות, אומרת הגמרא, זה גי בן אינום, זה בגיהנום. לא יירא הרע מלאכיך בלה מסביב, לא מפחד מאף אחד, כי אתה עימדי. איך יכול להיות שהשם איתך? זה כשאתה חושב על השם יתברך, הוא יורד אליך. מה אתה רוצה להשיג יהודי יקר? וזו אחת הנקודות, בעצם הייתי צריך להתחיל את השיעור בזה. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? יהודה, מה אתה רוצה להיות? אין לכם חלומות? אין לכם שאיפות? שאיפות כמובן, שאיפות נכונות. שאיפות, אל תשאפו למרצדס וליחטה בים, כי אם היה לכם מרצדס, כנראה לא הייתם באים לשיעור. זה לא יעשה לכם טוב. כל אדם חייב לשאוף, כי אם יש לך כלי יקר, כלי שבורא עולם איתך, למה לא תשאף קדימה? אתה רוצה להתחתן. אתה תבקש ואתה תהיה בטוח שאתה תקבל, שבורא עולם ייתן לך אישה שתעזור לך להגדיל שמו בעולם. אני שואל אתכם, אחים יקרים, למה כל אחד ואחד מכם לא יכול לעשות מהפכה בעם ישראל? למה אף אחד מכם, סליחה. למה לא כולכם יוצאים מפה היום ואומרים, אני הולך להחזיר בתשובה ולזכות את ישראל בתורה וביראת שמיים, אני הולך לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא כמו שהרב עובדיה עשה. התשובה היא כי אתם לא מאמינים שהשם הוא כל יכול. אם היית מאמין שהקדוש ברוך הוא כל יכול, אני לא יודע כמה תצליח, זה גם לא משנה מה תצליח. אבל תאמין. תאמין שאתה יכול. תאמין שאתה יכול. למה בן אדם, אני אומר לך, תן שיעור עכשיו לפני שלושה אנשים. קח ספר, תקרא להם שיעור. לא, מי אני? מה חיי? איך אני אצליח? מה פתאום? אני בקושי אשתי, בדברי תורה נרדמת לי. זה לא בכלל מתאים, הילדים שלי לא מקשיבים לי, וכו' וכו'. שכחת? שכחת מתוק? זה אתה בכלל? שכחת מי איתך? אתה תפתח את הספר, בורא עולם ייתן לך פה מפיק מרגליות. רק תאמין שהוא יפתח לך את הפה. הקדוש ברוך הוא פתח את פי האתון וכתב את זה בתורה ללמדך שחמור, כשבורא עולם רוצה, חמור נתנה מוסר לבלעם, לרשע הגדול ביותר בעולם, והוא קיבל. להבדיל, חוץ לכבודכם כמובן. למה התורה סיפרה לנו על אתון שדיברה? ללמדך שאם אתה לא מאמין ביכולת הדיבור, משה רבנו הרל שפתיים. הרל שפתיים ומשה רבנו מוציא את עם ישראל ומקבל תורה מהקדוש ברוך הוא. הרי כשהקדוש ברוך הוא בא אליו, אמר לו, לך תוציא את עם ישראל, אמר לו, איך הוציא ואנוכי הרל שפתיים? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? מי סמפה? אני שואל אתכם, מי סמפה, אחים יקרים? מי סמפה, יהודים מתוקים שלי, אם לא בורא עולם, למה אתה לא מאמין שתפתח את הפה שלך ויצאו לך דברים טובים? למה את לא מאמינה שאת יכולה עכשיו לחזק את בנות ישראל? את לוקחת ואת רואה בחורה שקשה לה ולא זה, ואת אומרת, מי אני שאני אעזור לה? את גדולה, תלכי, את עשית הצד. מה את עושה? למען השם יתברך, ריבונו של עולם, אחים יקרים. אני אתן לכם דוגמה שתעזור לכם. אתם מבקשים פרנסה מהקדוש ברוך הוא. אתם רוצים לחזק את הביטחון שלכם? תשאלו את עצמכם למה אתם רוצים פרנסה. אם לא לעובדו בלבב שלם, לעשות נחת רוח לבוראינו, ישתבח ויתעלה שמו. וכך הייתי, שלא היה לי בית, אמרתי, ריבונו של עולם, כשהייתי מדבר איתו, ריבונו של עולם, אני רוצה לעבוד אותך. אני רוצה שיהיה נחת לאשתי, שתהיה רגועה, תגדל את הילדים בנחת, שיהיה לי חדר לשבת ללמוד תורה. בית שלי זה בית שלך. כשאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא פרנסה יהודי יקר, אתה מבקש בעצם שתוכל לעבוד אותו יותר טוב. כשאתה מבקש רכב, רציתי רכב, נתקעתי כמה פעמים, אני רכב טרנטה, אמרתי לבורא עולם, אני רוצה רכב חדש, נגמר. באתי לשיעור, הייתי אז יותר חזק באמונה, בביטחון. באתי לשיעור, אמרתי להם, חבר'ה, יש לי עכשיו 40,000 שקל, אני רוצה לקנות אוטו, עולה 70. עוד שבוע אני קונה את האוטו, ואתם תראו שיהיה לי 30,000 שקל השבוע. אז הייתי חזק ביוד כבב כשתבח שמו, הייתי רואה אנשים מציינים לו, היה לו, מוציא את כל הארנק נותן לי. הייתי עושה לו יוד כבב כזה על הראש, מוציא את כל הארנק נותן לי. הייתי רואה ניסים, חבר, הייתי הולך למכולת בלי כסף. בסופר בלי כסף. ערבי גל, ערבי גל, חיפשתי אותך. אני אומר לכם, לפני המוכרת, אבל לפני המוכרת הוא מתחיל להזיע קצת, לפני הקופאית. קופות לשבת, עכשיו, בא עם זה ויוד כבב, עכשיו, אני עכשיו לא, אין לי כסף. כלום, הייתי לא מוציא כסף מהכספומט, לא מוציא אף פעם כסף מהכספומט. יום אחד הייתי בצפון, עכשיו, שם היה לי ניסיון קשה באמונה. למה? בבני ברק, אתה יודע, מכירים אותי קצת, אז אתה יודע, יראה אותי ערבי, אני אתן לך. הייתי בצפון, עכשיו אני עשיתי כלל, לא מוציא כסף מהכספומט. שיגעון שלי, לא יודע, תקראו לזה איך שאתם רוצים. אמרתי, אם בורא עולם רוצה, איתן, למה אני צריך לצאת כסף מהכספומט? יש מעצור מלהשם מלהושיע ולתת לי, מה אני צריך דווקא מהכספומט? שישאר שענו עכשיו, אני, הייתי, הקדוש ברוך הוא שלח לי. הגעתי
הגעתי לצימר בצפון, רעייתי וזה, אשתי אומרת לי, טוב, אנחנו בצפון, בוא נלך טייב, זה, זה, מסעדה וזה. נסתכל בארנק, נגמר הכסף. עכשיו נראה אתכם גברים, אתה נמצא בראש פינה, ופה הקדוש ברוך הוא שלך הכסף. בני ברק, יעני, אתה גיבור, יפלא מהשם דבר, נראה אותך עכשיו בראש פינה, מחכה לכסף. משתבח שמו לעד, ואני, טירוף, צריך להיות משוגע בקטע הזה. מה זה משוגע? לא רואה אף אחד ממטר, לא רואה בעיניים, בורא עולם כל יכול, נקודה, זהו, לא, כן, לא, אשתך אומרת לך, תוציא כבר מהכספומט, מספיק עם השטויות, מספיק, בוא נלך כבר, אתה חכה לי עכשיו, אין עוד מלבדו, י' כבב כביטחון בהשם. אני הולך להתפלל מנחה. אמרתי, טוב, הולך להתפלל. אולי אחרי התפילה נשלח, אולי חסרה תפילה אחת, נשלוח את החבילה. אני מתפלל, אני רואה איזה אחד מסתכל עליי כל התפילה. מסתכל עליי, מסתכל עליי, מסתכל עליי, מסתכל עליי. לא נעים לי, אפס מישהו אחר, מסתכל עליי, מסתכל עליי, מסתכל עליי. טוב. בין מנחה לערבית היה, לא יודע מה זה היה שם, יצאתי החוצה, קצת זה, קראתי זה. בא לו, תגיד לי, אתה הרב יגאל כהן? אמרתי, מה הוא מכיר אותי זה? אמרתי לו, כן. אתה, ראיתי, פעם ראיתי אותך בזה, באיזה שיעור, בזה. אמרתי לו, כן. אמרתי, שמע, אמא שלו חולה, תעשה טובה, הוציא 200 שקל מהארנק. אמרתי, תעשה לי טובה, תתפלל לרפואתה. נתן לי 200 שקל, כמעט תפסתי אותו, נתתי לו כזאת נשיקה, עכשיו, שלא יעצרו אותי מהמשטרה, יגידו לי, משוגע, קופץ על אנשים, התאפקתי. אבל הוא לא הבין איזה שמחה הוא מילא אותי, רק בנקודה הזו שעכשיו אני רואה שבורא... מה זה רואה? זה נכון. אבל אתה רואה בעיניים שבורא עולם הוא כל יכול. אין לו מעצורים, אחים יקרים, המעצורים הם אצלנו. אנחנו לא מאמינים שאנחנו יכולים להצליח, כי אני מסתכל על הבשר הזה ואני אומר, מה אני, איפה אני, מה חיה, איך אני... אותו דבר במבנה הזה. במבנה הזה שהתחלנו את המקום הזה, זה היה תקופה שהייתי יותר באורות. היום היה לי כיבוי אורות קצת, אני מתחזק עכשיו להחזיר אותם, אבל אז היה לי אורות, באנו להזכיר את המקום הזה, מה שאתם רואים פה עכשיו היה חול, חול, חול. אני אברך בכיסא רחמים. היה פה חול. בא לי מישהו, אמר לי, בן אדם, יש פה, רוצים להזכיר את זה. באתי זה, בן אדם חשוב, יושב במשרד, אמרתי לו, כמה אתה רוצה? אומר לי, 10,000 שקל. אמרתי לו, אין בעיה, סגור. אומר לי, מאיפה תביא כסף? אמרתי לו, יש לי אבא עשיר. אז הוא, איך קוראים לו? אתה יודע, בני ברקים מכירים את כולם. תגיד את השם, אני אגיד לך אם אני יכול לסמוך עליך. הוא חשב שיש לי אבא עשיר. אמרתי לו, י' כ' ו' כ'. עכשיו אני ברצינות, לא, עכשיו, אני ברצינות, לא. אני אומר לך, בורא עולם ייתן את הכסף, אל תדאג, עכשיו תביא חוזה, אני סוגר אותך 10. עכשיו אני חוזר הביתה, אף אחד לא היה איתי, כולם נגדי. כולם, ללא יוצא מן הכלל. חברים, מכרים, בבית, כלום. אתה רוצה שיבוש כדי לנו את הבית, יקחו לנו את הבית, מה אתה עושה? 10,000 שקל, מאיפה תביא 10,000 שקל? זה בלי לבנות, בלי חשמל, בלי מים, בלי אברכים, בלי כלום, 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 כלום. 10,000 שקל רק על קרקע. הולך על זה. עכשיו, אם אתם חושדים שהיה לי איזה, אני איש עסקים, או שאני יודע, אתה יודע, יש לי איזה קשרים, אינטרנשיונל, משהו, אני מארגן כספים, כלום גורניש, פיל גורניש, שיום פתחתי כבר מסכנים כבר, הוצאתי להם את השקלים, תביא 10 שקל מהר. הוא אומר, זה מה שאני, תביא את 10 שקל, זה מה שאני עושה. 10,000 שקל? יש מעצור להשם מלהושיע, בן ברב, בן מעט. הלכתי על זה, והיה שבוע לפני, אני מספר את זה, שמעתם את זה בטח, אבל זו הייתה תקופה שהאין עוד, שהיפלא מהשם דבר היה לי ככה, בתוך העיניים, היפלא מהשם דבר, לא רואה בעיניים. היפלא מהשם דבר, ותדעו לכם, הקדוש ברוך הוא פשוט, זו הייתה תקופה שהייתי סגור נעול עליו. היה יום רביעי, סגרנו חוזה. שבת, יום רביעי ראש השנה. אני אומר למשה, אגבי השם ישמרו וחיהו, בראש השנה אנחנו מתפללים פה, שהשטח פה חול. ואין כסף, כלום, גורנישט פיל גורנישט, כלום, חול. ראש השנה יהיה פה בית כנסת עם תפילות. אנחנו חשבנו לכיוון חנוכה יותר. ראש השנה יהיה פה תפילות. מתקשר לזה, אומר, טוב, בוא נחפש קרוון, משהו. מתקשרים לקרוון, אומרים, בטח, אנחנו יכולים לעשות לך, זה ייקח חודש ימים להכין אותו. אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול לחכות חודש ימים, יש לך משהו מוכן? אומר, בוא, רגע, יש לי פה איזה קרוון, איזה בית כנסת, שהזמינו קרוון. ואין, הם פשטו רגל. הם שילמו על חצי מהמחיר שהם שילמו כבר, אבל הם הסתכסכו ביניהם, פשטו רגל. הקרוון עומד פה, אצלי, בוא תראה אם זה מתאים. קטסתי את משה, אמרתי לו, קדימה, משה, נוסעים.
נסענו שם על הקרוונים, אני מסתכל, מודד עם הקרוון, בדיוק, בדיוק על השטח של בית הכנסת, כאילו בורא עולם, בול ליביע עומר. עכשיו, כסף מנהלן. טוב, קרוון מצאנו, אבל כסף מנהל. עכשיו, קרוון מותאם לבית כנסת, ארון קודש, היה לו בפינה של, ארון קודש, שתי שירותים, נשים, גברים. מסודר הכל, בית כנסת, הכל, תאורה, מוכן, מוכן ליביע עומר. אני אומר לו, כמה זה עולה? הוא אומר, תשמע, זה עולה 200 אלף, אבל בגלל שהם שילמו לי, אני מוריד לך, אני אתן לך 124 אלף. 124 אלף. אמרתי לרבי משה, קדימה, אמרתי לו, יום ראשון, זה היה יום חמישי או שישי, אני לא זוכר. יום ראשון אנחנו נסליחה, לוקחים את הקרוון. אין לי כסף, אני אומר לו, יום ראשון אנחנו באים לקחת את הקרוון, 124 אלף. זה יפלא מהשם דבר, זה להשתגע עליו לגמרי. שבת אני עומד, אומר להם, רבותיי היקרים, עכשיו אני עומד מול אברכים. בני ברק, פה שיעור בבני ברק, אברכים, אתה יודע, אברך 200, חי שקלים, 36. אני אומר, רבותיי היקרים, יום ראשון אנחנו צריכים להביא את הקרוון, הוא עולה 124 אלף שקל, קדימה לפתוח את הלב. אברך מרים את היד, 10,000 שקל. אני מסתכל עליו. בטוח זה, הוא לא שתה משהו? מאיפה הביא 10,000 שקל? זה 5,000. הרב, 2,000 דולר, 1,000 דולר, 10, 15. סוף הזה, הגענו ל-70,000 שקל. מוצא שבת, רצים כולם אליי הביתה. אני אומר לך, אני יושב בבית, שלום עליכם, בואו, בואו, בואו. זה נותן לי 10, זה נותן לי 5, זה נותן לי 6, זה מביא 2,000 דולר, זה נותן... אתה לא מבין, בורא עולם שולח, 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 דבר שאתה לא מאמין. כאילו, אני לא יודע אפילו אם ידעו איפה אני אגע, נראה לי ברוח הקודש הם באו אליי. אתה לא מבין, אברך בן אדם, תפרן, תחשב, אתה תבוא לאברך, תגיד, תעשה ממנו שנורר. מה אתה חושב במוח שלך, יהודה, מה אתה מוציא ממנו עכשיו? תוציא ממנו 100 שקלים, משתבח שמו לעד, אומר לך, תשמע, אני אוותר על מטרנה, אני גרביים, אני אשאר עם כך 100 שקל. הוא מוציא לך 10,000 שקל, היפלא מהשם דבר? הגעתי ל-70, היום ראשון אני חייב להגיע לו, מוצא שבת. אחרון חביב דופק לי בדלת יהודי, אומר לי, הרב, תשמע, אני לא יכול לתת לך. הוא נתן, 5,000 נראה לי, אבל יש לי 60,000 שאני לא צריך אותם כרגע. קח 60, תחזיר לי מתי שיש לך. יום ראשון אני נוסע אליו עם החבילה. נותן לו את זה עכשיו, למוביל עוד לא נשאר. מה זה מוביל? זה רק קרוון. אתה צריך כיסאות, שולחנות, ספרי תורה, חזן, בית כנסת. משה, יום רביעי, תפילה, תכין את כל הציבור, יביע עומר, נפתח ביום רביעי. אנחנו פתחנו אותו יום שלישי בלילה, איפה סליחות כבר. מורידים את הקרוון פה, בסוף לא יודע איך הסתדרתי, כסף מגיע, השתבח שמו לעד, מורידים קרוון, אני אומר, הקרוון ירד, אין פה חשמל. אין פה מים. כלום אין פה, זה מקום שומם. אני מגיע בבוקר, יום למחרת שהקרוון יורד פה, אמרתי, צריך לחבר את זה לביוב, חוץ מכבודכם, צריך לחבר את זה לחשמל. אין יבוא עזרי, עזרי מי עם השם? מכירים אותו? עזרי מי עם השם? עזרי מי עם השם עושה שמיים בארץ. אני בא לפה, אני רואה פה 15 אנשי מקצוע. לא יודע מאיפה הם שמרו, מכל האזור הגיעו אנשי מקצוע, זה עושה את האינסטלציה, חופר פה עושה שם, זה חשמל. בסוף מהעירייה לקחו לו, עירייה, עכשיו העירייה זה לא חוקי, אני, הכל פה לא חוקי. הפקחים עוברים, משתבח שמו והקדוש, הם רואים אותך ולא עושים כלום, ממשיכים הלאה, בורא עולם מסמן להם את העיניים. בא לי חבר מועצה, אומר לי, מה אתה עושה? תגיד לי, הרסו לך את זה, יבנו לך את זה. יש לי אבא. אמרתי לו, יש לי אבא בעירייה, ככה אמרתי לו, יש לי אבא בעירייה. לא, איך אני לא מכיר אותו? בקיצור, איתו לא נכנסתי להיות כבב, כי אמרתי, עזוב, עכשיו הוא התחיל לחשוב שאני משוגע, ישפז אותי. אמרתי לו, כלום, עזוב אותי, יש לי אבא, הכל בסדר. אני אומר לך, הפקחים עוברים פה, יום יום, כלום, מורידים קרוון, עוצרים את התנועה. 15 אנשי איזה קרמיקה, סידרו את... סוף היום אתה בא, שירותים טרח, עובד, חשמל, עובד, הכל, מים, הכל עובד, כמו שצריך. יום שלישי בלילה, יש פה זה, בסוף חזן אחד מסכן, פיתרו אותו מאיזשהו מקום, גם לנו חזן אורגינלי, אני עשה לנו מקמת, עשה לנו השתבח שמו לעד. זו תקופה שהייתי חי, הרגשתי, כמובן עשיתי את זה לא בשבילי, עשיתי את זה למען השם, כאילו אם אתה עושה משהו לכבוד השם יתברך, אם אתה רוצה כסף שיהיה לך לעבוד השם יתברך, למה שלא יהיה לך? למה? למה? ריבונו של עולם, למה שהשם לא ייתן לך? למה שלא תצליח? לא תצליח זה רק אתה יכול לעצור את ההצלחה שלך. לא תאמין. אותו דבר, אישה שרוצה להתחתן. אומרת, מי ייקח אותי, מי ירצה אותי, קשה לי, ומה יהיה לי, ואיך יהיה לי, וכו' וכו' וכו'. ריבונו של עולם אומר לך, בורא עולם, ביתי היקרה, בראתי עולם שלם, י' ק' ו' ק' בארבע אותיות, בראתי עולם.
אני לא יכול לתת לך את מאוויי ליבך עם כוונתך לשם שמיים. אחים יקרים, השיעור הזה, ביטחון עצמי, אל תיקחו את זה להיות מיליונרים. כי יכול להיות שזה עושר רע לכם, אל תלכו לכיוון הזה. אתם צריכים לדעת מה אתם, איפה הכיוון שלכם בחיים, והכיוון שלכם רק אחד. בריאות, אחים יקרים, אתם תהיו בריאים. כואב לך, תאמין באמונה שלמה, אתה תהיה בריא, לא מעניין אותי כלום. לא רופאים, אין ילדים, יהיה לך ילדים. יהיה לך ילדים, יהיה לך, כי אתה רוצה לגדל אותם לתורה ולמעשים טובים. תהיה לך אישה טובה, כי אתה רוצה לבנות בית, לגדל את בניך, זר הקודש ברך השם, להגדיל את תורתו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יהיה לך כסף יהודי יקר, תקשיבו למה שאני אומר לכם. אם אתם תחשבו בצורה הזו, יהיה לכם, תהיו בטוחים, אל תפחדו. תהיו בטוחים שהקדוש ברוך הוא איתכם, גם כי אלך בגצל מוות לא יירא, רק כי אתה עמדי. אתם מורידים את השכינה הקדושה אליכם, בורא עולם איתכם, הוא חייב לעזור לכם. הבעל שם טוב הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא לא יכול לקחת בן אדם ולהזיק אותו, רק אחרי אם אין לו ביטחון בהשם. כל עוד אתה בוטח בהשם, אתה מצליח. כמו שנאמר על ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, ויהי בבית אדוניו המצרי. למה? כי שם שמיים שגור בפיו. כך אומר המדרש. פוטיפר הייתה אומרת לו, תמזוג לי תה יוספי. המחשפה הזאת היא רצתה זה. תמזוג לי תה, מוזג לתה, היא אומרת לו, זה קר מדי. נעשה נס ויוצא לו תה חם. אומרת לו, זה חם מדי, נעשה לו תה, נס ונעשה פושר. הוא היה שולט בטבע בבית אדוניו המצרי, ועל זה נאמר, ויהי השם את יוסף. יוד כאיבב כאת יוסף. כשיוד כאיבב כאיתך, ויהי איש מצליח. אתה תצליח בהכל. תצליח בלימודים שלך. תצליח בישיבה שלך. תצליח להיות צדיק, לחזור בתשובה להיות צדיק, ואם בחורים אומרים לי, קשה לי, אני לא יכול, אתה יכול. להבדיל אלף אלפי הבדלות, אובמה זכה בנשיאות בגלל משפט אחד. אובמה בקדנציה הקודמת שלו. היה לו סלוגן, yes we can. כן, אתה יכול. אתה יכול. אז אני אומר אלף אלפי הבדלות, לא אתה יכול ולא אף אחד יכול, רק בורא עולם יכול. אבל אתה יכול כי בורא עולם איתך. אחים יקרים, תאמינו ביכולת שלכם להצליח לכל אורך הדרך. נולד ילד בעייתי, קשה, אתה מאבד תקווה, איבדת תקווה, הרסת את הילד. איבדת תקווה, איבדת את האמונה שלך שבורא עולם יכול לעזור לך, איבדת את הילד. מתי תחזיק מעמד ותצליח? גם אם הילד חס ושלום יצא לתרבות רעה. היפלא מהשם דבר. תזכור את המשפט הזה, הקדוש ברוך הוא כל יכול, ישתבח ויתעלה שמו. גם אם נראה לך בדרך הטבע ואתה נמצא עכשיו בסוף העולם, בכל מקום עלי אדמות, בורא עולם יש לו צבא אדיר. הציפורים, אומרת הגמרא, הציפורים עושים דברו, ישתבח ויתעלה שמו. העורבים קלקלו את אליהו הנביא, אליהו הנביא היה במדבר. שלח הקדוש ברוך הוא את העורבים למטבח של אחאב. אחאב היה אוכל כשר, הוא היה עובד עבודה זרה, אוכל כשר אבל. עורבים, שאומרת הגמרא, העורב... לבני עורב אשר יקראו שהעורב מתנקר לבנים שלו, כי הם נולדים לבנים והוא חושב שזה לא שלו. העורב שמתנקר לילדים שלו, הוא אכזרי לילדים שלו, הביא אוכל לאחאב. ציפורים יכולים להביא לכם כסף. ציפורים, אמרתי לכם, ילכו למלכת אנגליה על הכתר שלה, יקחו לה שתי יעלומים משם ואתה מסודר יודלה לכל החיים. יורידו לך את זה בפתח תקווה, במרפסת, אתה יושב, קורא תהילים, והציפורים מורידים לך, יהודה לאל תצחק, תאמין בכל נימי נשמתך. בורא עולם יש לו צבא, השתבח שמו לעד בא לי לצעוק, בורא עולם אתה כל יכול. אחים יקרים, אם אתם תבינו את זה בתוך נימי נשמתכם, תצליחו בכל מעשה ידיכם, אבל קודם לכן תאמין שאתה יכול. ואני שואל אותך יהודי יקר, מה החלום שלך? תחלום. תחלום תשיג. אל תגיד, אני בן אדם רגיל, לא יצא ממני כלום, כי באמת לא יצא ממך כלום. אם אתה מסתפק בזה שאתה עובד ולומד שעה ביום, תדע לך שחסרה לך, הבסיס של היהדות חסר לך, האמונה שאתה יכול להצליח ולהיות גדול. אתה לא חייב להיות הרב עובדיה, נתתי דוגמת הרב עובדיה, אתה יכול להיות מזכה הרבים. אתה יכול לעזור לאנשים, אתה יכול להיות בעל חסד, אתה יכול לפתוח גמח, אתה יכול להועיל לעם ישראל שהעולם הבא שלך, אני לידו יהיה קטן. כן, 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 כל אחד ואחד מכם. היפלא מהשם דבר. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לפתוח לך הצלחה? תתחיל, תתחיל, תעשה, אל תפחד. אל תפחדו מכישלון. אל תפחדו מכישלון. כישלון זה למי שלא יודע שהקדוש ברוך הוא איתו. תעשה, תלך בשם השם ותצליח. תלך למבחן,
תלך בשמו של הקדוש ברוך הוא. אל תכניס גאווה בלב, אני בורא עולם, י' ק' ו' כמול האחים יקרים, עשיתי מבחנים קשים מאוד. ואני לא מתבייש לומר, אני לא מחזיק עם עצמי כחכם גדול שיכול לעבור מבחנים כאלה קשים, אילולא שהפסוק הזה היה לי מול העיניים, היפלא מהשם דבר. הייתי בא לראש הכולל, הייתי אומר לו, הרב, אני הולך להיבחן במבחן הזה, אומר לי, הרב, אתה נורמלי, אתה לא יודע, זה חומר שלומדים 4-5 שנים. למדתי, השקעתי, אני הולך. ואני הולך בשם השם, לא פחדתי להיכשל, אף על פי שיכולתי בהחלט להיכשל. לא פחדתי להיכשל, ידעתי, אם השם הוא הרועה שלי, לא יחסר לי כלום. ואני אומר לכם, אחים יקרים, אם זה את אימא כבר בגידול הילדים שלך, את יכולה להוציא פרחים, את יכולה להוציא יעלומים מהבית שלך, רק אם תאמיני. אתה יכול להצליח בפרנסה קטן עליו, פרנסה זה החלק הכי קל בעולם. את המוח שלך יכול לשנות 180 מעלות, כתוב בספר, יש ספר שקוראים לו שדה חמד. רבי יחזקאל מדיני, ככה השם שלו. איך? חזקיהו, נכון. חזקיהו מדיני. רבי חזקיהו מדיני מספר, יש לו ספר עמוק, מדהים, מי שקרא את השדה חמד, בקיאות מדהימה, עוד ועוד, זה כתב זה וכתב זה וכתב זה, גאון עולם, גאון עולם. הוא מעיד על עצמו, שהוא היה אדם רגיל לחלוטין, אדם מן השורה, שלא, אין לו הבנה מיוחדת ולא שום דבר. יום אחד העלילו עליו עלילה מאוד מאוד קשה בבית הכנסת. אמרו, חס ושלום, הוא עשה משהו לאיזה גויה אחת. היה, מישהו העליל עליו עלילה ברשע. הצדיק הזה יושב לומד, הוא שתק. שתק. הוא לא רצה. בקיצור, העלילו עליו עלילות, הוציאו עליו שם רע, הוא ישב ושתק ושתק. יום אחד הגיעה אותה אישה שגויה שהעלילה עליו את העלילה. אמרה לו, מחילה, סליחה וחפרה, מאז שהעלילה עליו עלילה, רק צרות רודפות אותה. רק צרות. הוא לא החזיר לרע. הוא לא נקם בה. אמר לה, אל תדאגי, אני אסדר לך עבודה. הלך לאחד הגבירים, אמר לה, תשמע, יש פה אישה, היא מנקה טוב, קח אותה לעבודה, סידר לעבודה. אומר, יום למחרת הוא פקם, נפתחו לו מעיינות החוכמה, והוא הפך להיות גדול הדור. ככה הוא מעיד על עצמו. נפתחו לו מעיינות החוכמה, והוא הפך להיות גדול הדור, שמכל העולם כולו שולחים לו שאלות בהלכה, והוא היה יהודי פשוט. כי הקדוש ברוך הוא, הוא מלך העולם, הוא רוצה, הוא הופך אותך להיות אדם הגדול ביותר עלי אדמות, אבל אתה חייב להאמין. דומה הדבר, אחים יקרים, אומר הנועם אלימלך, ואני מתחנן אליכם, אחים יקרים. אנשים באים אליי לקבל ברכות ולקבל לעצות, והם לא יודעים כמה צער יש לי משיש צרה לבן אדם. לכן אני מתחנן אליכם, שטוב לכם יהיה גם טוב לי, כי שאני רוצה בהצלחתכם. בוודאי ובוודאי שבורא עולם רוצה בהצלחתכם. אומר הנועם אלימלך, בורא עולם בבריאת העולם וציוויתי את ברכתי, פרו ורבו מילות הארץ. כשבורא עולם ברא את העולם, הוא נתן את הברכה שלו, המאמר שלו, פרו ורבו מילות הארץ, מעתה ועד עולם. אומר הנועם אלימלך, אבל כשהעם ישראל שאל וכי תאמר מה נאכל בשנה השביעית, אומר רבי אלימלך מליזנסק, וכי נאמר מה נאכל בשנה השביעית, עצר את הברכה של בורא עולם מששת ימי בראשית. כשאתה שואל מה נאכל, כשאתה אומר מה יהיה, מאיפה יבוא כסף, דהיינו, אתה לא בוטח בשמו של בורא עולם ביוד כאביו כשדיברנו עליו, ואני בחסדך בטחתי במה שאמר, בשם הזה שבורא עולם ברא את העולם, ואתה אומר מה נאכל, עצרת את הברכה שלך יהודי יקר. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, הרבי למלך מליזנסק, צריך לומר, וציוויתי את ברכתי מחדש. ברכה חדשה, כי עצרת את הברכה בשאלה שלך מה נאכל בשנה השביעית. אל תשאל לעולם מה נאכל, אתה תאכל ויהיה לך. יהיה לך בית טוב, 4-5 חדרים. כמו שסיפרתי לכם, הרב מזוז, באתי אליו, אמרתי לו, הרב, יש לי כסף לשלושה. אשתי רוצה 4, ואני רוצה 5. אמר לי הרב, הסתכל עליי, אמר לי, יש לך ביטחון באשם? אמרתי לו, ליד הרב, יש לי ביטחון. אומר לי, תקנה 5. רצתי, חתמתי חוזה, ואני לא יודע מאיפה אני מביא את הכסף, חתמתי חוזה, אבל שילמתי לו חודש לפני הזמן, סיימתי את כל התשלומים. השתבח שמו לעד, טוב, הרב נתן לי כוח. לפעמים הרב מחזק אותך, אתה יודע, אתה חלש, הרב אומר לך לחם, אספחי, אתה בסדר, אתה בידיים טובות. אבל אתה צריך להאמין ברב. הרב אמר לי מילה, אני כמו אריה, אני אומר לכם, לא רואה אף אחד, הולך, חותם חוזה, כך, כמה אתה רוצה, כמה תשלומים, מתי, תגיד לי תאריכים.
אמר לי, עכשיו תן לי כך, עוד חודש כך, עוד חודש כך. אני חודש לפני הזמן באתי אליו, אמרתי לו, תביא את המפתח. הוא אומר לי, איך תביא את המפתח? הנה הכסף. ולא היה לי, אחים יקרים, אני לא, היה לי כסף לשלושה חדרים. הרב אמר לי, גמרנו, ביטחון בהשם, אני הולך, גמרנו, ואני בחסדך בטחתי, הולך עם הקדוש ברוך הוא. אין לי, יש לי, אני לא איש עסקים. עכשיו, אם הייתם מכירים אותי קודם לכן, הייתם אומרים, מה, ממך אתה תקנה דירה? אתה תבנה, כאילו, אתה תעשה משהו ליביע עומר? אני אומר לכם, זה לא הביטחון שהיה לי בן אדם, אתה יודע, בא, אני חייתי כל החיים שלי בזכירות, וגם את זה בקושי שינמתי את התשלומים. עד שהכרתי את בורא עולם, כן? ופתאום אתה מבין שזה לא תלוי בך בכלל. מה צריך? אתה לא צריך להיות חכם, אתה לא צריך להיות גאון, אתה לא צריך להיות איש עסקים, אתה לא צריך להיות איזה אחד שהוא יודע לנהל עניינים, אתה צריך שיות כבבקה, אתה צריך את בורא עולם, בורא עולם איתך את המלך. דוד המלך, אחים יקרים, היה גיבור. והוא אומר לך, אני לא בוטח בחסדי, אני השם רואי. השם הוא הרואה שאני אני רואה יות כבבקה, הולך אחריו, גמרנו. פרנסה, ילדים, אני אצליח, כן, אתה תצליח. אתה תצליח, אבל תלקח את השם איתך. בואו נשבור את תת זושה רעב, אני הרבה זמן לא סיפרתי לכם על רב זושה, אחים יקרים. זה סיפור אמיתי, זה סיפור שהוא נושם את חי ואת הקדוש ברוך הוא, רב זושה הצדיק. פעם באו לרב זושה, המגיד ממזריץ', היה תלמיד הבעל שם טוב, עליו השלום. כששאלו את הבעל שם, את המגיד ממזריץ', איך אדם יכול לברך על הרעה כשם שברך על הטובה, אמר להם, יש אחד קוראים לו רב זושה, לכו תחפשו אותו. הוא יגיד לכם, הסבר למשנה הזו בברכות. לברך על הרעה כשם שאתה מברך על הטובה. חיפשו אותו ימים ולילות, רב זושה היה מתבודד, אתם יודעים, הוא היה הרי כל היום במסעות, הוא עשה גלות, הוא היה יוצא מעיר לעיר. רב זושה שלח אותנו, המגיד ממזריץ', שהיה גדול הדור, כן, אומר, שתגיד לנו איך אפשר לקבל את הרעה, כשם שקבלנו את הרעה, אמר להם רב זושה, על איזה רעה אתם מדברים? נראה לי שהתבלבלתם בכתובת. מעולם לא ראיתי רעה. והבן אדם היה חולה, עני מרוד, אין לו צהריים. רב זושה עומד, אחים יקרים, תראו כמה תמימות יש בסיפור הזה, כמה אמונת. כל מה שדיברתי איתכם בחיים תמון בסיפור הזה, שזושה עומד בעל השולחן וצועק, תתה, זושה רעב. עכשיו, שתבינו, הוא בטוח ב100%, תתה שולח לו אוכל. תתה, זושה רעב. אבא, אני רעב. כמו שהילד שלך והילדה שלך, הבת שלי מבקשת משהו, עומדת, הם יודעים, ביקשתי, אבא נותן, אבא נותן. רבותיי היקרים, תבקשו, תפנטזו, תחלמו, תגיעו ותצליחו. אבל בבקשה, תחלמו. דברים טובים תחלמו. תחלמו להיות מזכי הרבים. אני מבקש מכם, בנות יקרות, יש בנות שמחזירות בתשובה יותר מרבנים. יש נשים צדקניות שיש להן יכולת אדירה, ויש לכם את זה. תפתחו את הפה, בורא עולם, ייתן לכם מילים. ייתן לכם מילים בפה. אני סיפרתי לכם בשיעור הראשון שלי, אני זוכר, מרוב הלחץ שהייתי, עמדתי ככה והרגל שלי רועדת ככה, מרוב פחד, מה אני אדבר? יו, מדבר איתך, דיברתי מהר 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 לגמור, מרוב שהתרגשתי ואני רועד כולי ורגליים, אני מחזיק את הרגל שלא תרעד לי, מדבר, מדבר, מדבר. ואז הבנתי, עד שהבנתי שבעצם אני פותח את הפה, בורא עולם, משתבח שמו, יכול להוציא דברים טובים, זה לא עניין שלי בכלל, אבל אני הולך עם השם יתברך. אם אתה הולך עם השם יתברך, זה win-win. אתם יודעים מה זה באנגלית? win-win, ניצחון, ניצחון, אין מקום להפסד. אין הפסדים עם הקדוש ברוך הוא, אחים יקרים. והנקודה הזו, ואני מתחנן עליכם שוב, אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא כל יכול. אל תשאלו איך. אל תשאלו איך. תאמינו, זה יתגשם. אם תאמינו שהקדוש ברוך הוא יכול להגשים חלומות, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו כל יכול, כל יכול וכל הזמן תראו ותראו את זה מול העיניים שלכם ביות כבב כבורא עולם. עכשיו זה לא עולם שלנו, אנחנו פיצה לך, פיצה לך אנחנו. היקום, מיליארדים, אחים יקרים, השמש שלנו שהיא 150 מיליון מעלות צלסיוס, השמש. היא השמש הקטנה ביותר מהשמשות האדירות שיש במערכת הגלקסיה. ואת כל הגלקסיה המדירה הזאת ישתבח שמו לעד ברא ביוד. והי, ווו, והי, בארבע אותיות הוא ברא אותם. יש לו בעיה לתת לך פרנסה? אתה יכול, אתה לא יכול, יש לך קשרים, אין לך קשרים. יש לו בעיה לתת לך בעל טוב? יש לו בעיה לשנות את הבעל הקיים להיות בעל יותר טוב? הוא קם בבוקר בעל חדש, מלכתי, עטרת ראשי, אני אעשה לך כוס תה, אותו דבר גבר. האם אתה מאמין שאשתך קם בבוקר, קוראת לך עטרת ראשי, עם נטילת ידיים, נטלן, מגבת על הכתף, עטרת ראשי, בוא ואטול את ידיך, השתבח שמו לעד. ואתה פותח את העיניים. יהודה, עוד פעם אתה צוחק?
וכמסאז' לעוד מעלתו, בקשת תפילין, ואתה חוזר מהתפילה עם מגש, עם טוסט ריחני, כוס קפה, תמשיך פנטז, תמשיך, תמשיך. למה אתה לא מאמין, יהודה? למה? עכשיו אמרתי לך שהקדוש ברוך הוא כל יכול. עכשיו אמרתי לך, עד כאן, עד כאן. אשתי, טוסט, הסחפת. ראיתם? עוד אחרי השיעור אנחנו לא מאמינים, אז תגיד לי מה המצב שלנו יהיה. היפלא מהשם דבר? היפלא מהשם דבר, אחי מיקה, תגידו לי אתם. אתה לפעמים רואה שוטר, אתה רואה... שוטר הייתי כבר, סיפר לי אתמול יהודי מארצות הברית, רב בארצות הברית, עם היו תקביו, כן. הוא קיבל 6 דוחות. הוא נסע עם טריילר, לא יודע איפה, האמריקאים שם עצבנים. פה שוטר, אתה יודע, פוגש מרוקאי, שוטר כזה חמוד, אתה אומר לו, אתה, יש לי 6 ילדים, הוא מתחיל לבכות איתך, הוא מקסימום נותן לך דוח, אתה יודע, ברחמים, 250. מה שוטר כך, 5 מטר, זה, 6 דוחות נתן לו. הגיע לבית משפט. בית משפט מגיע לבית משפט, עומד מול השופט, גוי, אומר לו, מה יש לך להגיד, באנגלית? מה יש לך להגיד להגנתך? עכשיו הוא בכלל לא תכנן להגיד להגנתו, אבל אמר שופט, אני עומד, אומר לו, אין עוד מלבדו, בעברית. ככה אומר לו. עכשיו הוא אשכנזי, אז הוא אמר לו, אין עוד מלבדוי. עושה לו, וואט? אומר לו, אין עוד מלבדו. אומר לו, וואט? אומר לו, אין עוד מלבדו, בעברית. השופט כנראה חשב, עושה לו כישוף, לא יודע מה חשב. אמר לו, דיסמיס, ביטל לו את כל 6 דוחות, אמר לו, גט אאוט אוף היר. פחד שלא יעשה לו עוד כישוף כנראה, אמר לו, רק תסתלק מפה. זה עובד, אחים יקרים. עובד, האמת שזה בשנייה אחת מול שופט, אתה יכול להחזיק את היו תקביו, כי עכשיו כשאתה מתקרב לאשתך, זה קצת נעלם, וזה בלגן, בקיצור. לא, אני סתם צוחק עם האישה, כן, זה... בקיצור, השתבח שמו לעד, אמונה של יהודי, אמונה של יהודי. המבוגרים, המבוגרות, יש להם את התמימות, אתה יודע, היא פותחת, נגמר לה הדגים, פותחת החלון. סבתא מרוקאית, סיפר לי, זה יהודי, סבתא שלו. נשרף לה הדגים ביום שישי. היא פותחת החלון, אומרת, כפרה עליך בורא עולם, נשרף לי הדגים, שלח לי דגים. עכשיו היא פותחת החלון שישמע יותר טוב, כאילו, אני לא הבנתי למה היא פותחת החלון. לא הבנתי את הקטע, אבל אתה יודע, בתמימות, היא פותחת החלון. איזה תמימות, תתה זו שרעב, אתה מבין? תתה זו שרעב, אבא, אני רעב, אני רעב, זהו. אתה יודע, ואם אני עושה את זה היום פה ביביע עומר, תתה, אני אומר לך, זה אשפוז בכפייה, משטרות, אוכלים את הידיים, בית מי בזה. מה זה רעב? לך תאכל, מה אתה רוצה? תתה זו שרעב. אחים יקרים, הם המשוגעים. אתה הנורמלי. כי אתה פונה למקום הגבוה ביותר, כמו שאומר הזוהר הקדוש. אתה פונה למקום הגבוה ביותר עלי אדמות, למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. י' והי וו' והי. כי ביה השם צור עולמים. בי' כי ברא עולם את הקדוש ברוך הוא את העולם. יש לכם את זה ביד, אחים יקרים? רוצו. אתם תצליחו. אל תפחדו, רק תעבדו על דבר אחד. תדעו שהקדוש ברוך הוא כל יכול. תדעו שהוא יכול הכל. תעבדו על זה יום ולילה. מצידי תכנסו לחדר ותצעקו. 100 פעמים, היה לי פה אברך. מסכן. לא היה לו אוכל בבית, ממש כפשוטו. הוא היה בא אליי, אומר לי, אני מקבל פה 1,500, 1,700 שקל. אשתו הייתה מרוויחה 1,500, 2,000 שקל. יש לו 2 בנות, או לא זוכר בדיוק כמה היה לו אז. הוא בא אליי, אומר לי, הרב, אין. שמעתי, הוא לא סיפר לי שאין לו אוכל בבית, שמעתי מאחרים שהוא פותח את המקרר בבית ואין לו מה לאכול. לפעמים הוא בא לפה, הוא מחפש סוגיות שמביאים תורמים והוא אוכל פה. זה מה שהוא אוכל. אמרתי לו, תשמע, בוא, כנס לחדר. כנס לחדר ותצעק. בורא עולם, אתה כל יכול. עד שכל התאים שלך במוח יבינו שבורא עולם הוא כל יכול. ברגע שאתה תבין שבורא עולם הוא כל יכול. אתה לא תעבוד, כן תעבוד, זה לא משנה. אתה צריך לעשות את ההשתדלות, כן. אבל זה לא קשור. אתה תקבל את הפרנסה. הוא הלך לחדר וצעק. 100, לא זוכר, אמרתי לו, 100 או 200. תצעק 100 פעמים. בורא עולם אתה כל יכול. הכל אתה יכול. אני אומר לכם, אחים יקרים. לא עבר חודש. הוא קיבל תפקיד. אמר לי הרב, אני מסודר. במילים האלה.
לא יודע, מישהו הציע לו איזה תפקיד באיזשהו מקום, עם מזכורת יפה, שהבנתי ממנו שהוא פשוט מסודר. קיבל עבודה, לא יודע, עבודה תורנית כמובן, כן? עבודה, עם, לעשות משהו, אני לא זוכר בדיוק מה זה היה, לא חקרתי, תפסתי ברגע כזה שהייתי לחוץ. אבל תדעו לכם, אחים יקרים, אדם שאין לו אוכל, בורא עולם הוא כל יכול. היה פה יהודי לפני חצי שנה. לפני חצי שנה. בכה לי בדמעות שליש, אני זוכר, הוא ליווה אותי פה ברחוב. אני אומר לכם, עכשיו אתם לא יודעים, אנשים לא יודעים שזה כואב לי, מאוד כואב לי. הוא בוכה ורוצה לפקוט איתו. אני לא יכול לפקוט כי אני לא רוצה להחליש אותו, אבל כואב לי, כואב לי. הבן אדם אומר לי, הרב, אני בחובות, לא יודע כמה, 100,000 שקל, 200,000 שקל, חוב. אתם לא מאמינים לי מה שאני מספר לכם, אני אומר לכם שזה היה. פה ברחוב הזה, ברחוב עוזיאל. הוא הולך איתי, הוא אומר לי, הרב, אני לא יודע מה לעשות. אמרתי לו, חובת הלבבות, תתחזק באמונה, הקדוש ברוך הוא כל יכול, ייתן לך. הוא בא לפה היהודי הזה. הוא תרם איזה 20,000 שקל, ביביה אומר. כנראה שהוא האמין שזה יביא לו את הברכה. שבוע שעבר הוא בא אליי פה למשרד. אומר לי במילים האלה, הרב, אני רוצה לתרום ליביה עומר 400,000 שקל. אתה, זה לא אתה שדיברת איתי לפני חצי שנה, שאין לך מה לאכול ויש לך חובות? ואני כן. אני, אמרתי לו, אז תקנה דירה? הוא אומר, יש לי דירה. יש לו היום בתוכנית חיסכון 400,000 שקל. אמרתי לעצמי, לא נעים לי לחקור אותו, כאילו, מה, כאילו אני נכנס לו לכיס, אבל בן אדם, אין לו מה לאכול בבית, זה חוץ מהתרומות שהוא תרם פה 20 בראש השנה, ותרם פה ברוך השם, שזה נראה לי הביא לו את הברכה. אבל תראו שרק בן אדם שיש לו אמונה ביכולת של השם יתברך, השתבח שמו לעד, אתה נותן כוח לקדוש ברוך הוא, מהפך אותך. לא לקחתי את הכסף בסוף, כי אמרתי לו, אני לא רוצה לקחת ממך את הכסף, אני רוצה שתהיה שלם, שלא אחרי זה תתחרט. נתתי לו זה, כי זה באמת סכום גדול וכבד. אמרתי לו, לך תחשוב על זה עוד פעם. לא לקחתי ממנו את הכסף. אמרתי לו, תחשוב על זה עוד פעם, כדי שלא יקרה מצב שהוא יגיע הביתה, הוא יגיד, נתתי את כל מה שיש לי וקשה לי וכו'. אם זה יגיע, זה יגיע. אני לא אתן לבן אדם צער שחס ושלום הוא ייתן, ואחרי זה יהיה לו איזה שיראו, חס ושלום אולי לא היה כדאי לתת. תהיה בדרגה, תיתן. אבל למדתי מזה, זה עוד נדבך קטן בהבנה שלנו, אחים יקרים, שהקדוש ברוך הוא כל יכול. בהכל. השתבח שמו לעד. רוץ. קדימה, רוץ וקדימה. תחלמו על דברים טובים. טובים אבל. תמיד שהקדוש ברוך הוא יהיה ברקע של החלום שלכם. בריאות, לעבדו בלבב שלם. מי שכואב לו, שיבטח בהשם יתברך, אתה תהיה בריאה, תהיה בריאה כדי לעבוד את השם יתברך. שרוצה ילדים, יהיה לך ילדים לעבוד את השם יתברך. יהיה לך בית לעבוד את השם יתברך. יהיה לך חוכמה לעבוד את השם יתברך. יהיה לך כוח לזכות הרבים, צות לזכות הרבים, נשמות טהורות. מלך המשיח, מה שעשינו עכשיו, קירבנו את הגאולה, כי כשיבוא מלך המשיח, מה יהיה כשיבוא מלך המשיח? ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, מלך המשיח יגיד לכם שיעור מה שאמרתי, לא בגללי. מלך המשיח יגיד לכם שהשם אחד ושמו אחד. והיום אנחנו יכולים לצאת ולהביא את מלך המשיח שנלמד את כולם שהשם אחד ושמו אחד ואנחנו נראה נחזה בעזרת השם בביאת מלך המשיח אבל כולנו צריכים לקחת זה תאמינו בעצמכם שאתם יכולים נשים יקרות גברים אחים יקרים גם החוזרים בתשובה הטריים והמתקדמים ולא יודע מה אתם נמצאים סעו ותשכנעו ותחלקו ותעשו והשם יתברך יהיה בעזרכם וכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו יקוים בכם הכתוב ויהי השם את יוסף ואיש מצליח בבית אדוניו המצרי דבר אחרון, אחים יקרים, אני עוד פעם מזכיר לכם. יש פה, ברוך השם, בית מדרש פעיל. לומדים פה, ויש פה שלושה שיעורים של שלושה רבנים כל לילה, חוץ מ-90 אברכים. ירצת היום 85, כי צריך להגיד את האמת. שלחנו אברכים למקומות אחרים כדי לחזק. יש פה, ברוך השם, מקום גדול, קהילה גדולה, אנשים טובים ונחמדים, ויש פה, ברוך השם, פעילות של שלום בית, חינוך ילדים, לזכות את ישראל. בואו תהיו שותפים איתנו. אנשים חושבים שיש לי פה מכונה. נכון, רבי משה, יש לנו מכונה של כסף פה מאחורה. אני ברוך השם לומד תורה כל היום, אנשים אומרים, הרב יגאל הזה לא יכול להיות. הם פשוט, לא יכול להיות, בטוח, יש לו שוק שחור, שוק אפור, יש לו קשרים. אחד אמר לי, יש יגאל כהן, הרב יגאל כהן יש לו שלושה יחצנים, מפרסמים אותו בכל הארץ. אמרתי להם, בטח, זה הבת הגדולה שלי, והבת הקטנה שלי, והדסה הקטנה שלי. הם השלושה, איזה יחצנים, מה יחצנים, שמה יחצנים. לא יודע איך לכתוב יחצן, אבל ברוך השם משתבח שמו לעד. זה הכל יתקבב, כי זה הכל שטויות. תהיו שותפים, יש פה כרטיסי הגרלה הכי יקרים. 4 כרטיסים, 200 שקלים. 4 כרטיסים, אפשר גם לעזור לנו למכור לאחרים. השתבח שמו לעד, השם יתברך יחזיר לכם בשפע, בכפל כפליים, בנחת ושלווה, מאוצרו, מידו, מלאה, רחבה, שערה פתוחה. ברוכים תהיו להשם, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.